Is it minutes? Sean. Wait a minute. Is it minutes, Sean? כבר שומע את השם שלו. שון! שון! לא ננשוך אותי, אמא. שון! שון! מימי. מימי, מה יש לך? שלא ייפגע מהמיטה לאט לאט, אמא. שון! איפה שון? התחיל לנשוך את אמא? וואי, מפין שלך עצבני. שון. שוני. איפה שוני? מה קרה לו כזה נושך? עכשיו הוא שתה. Okay.